מבצע של פעם בחיים עכשיו ורק עכשיו חייגו חינם כוכבית המבצע עד גמר המלאי בר המפרסם מאת גולן נוחיין. בוקר טוב גולן, בוקר טוב, מה קורה? בסדר, מה שלומך? בסדר, הכל טוב. דיברנו קצת על יום האישה ועל מהלכים, כל מיני חברות שעשו במסגרת ציון היום הזה. בכל זאת אני רוצה להזכיר עוד שלושה מהלכים שלא דיברתי עליהם, ממש בקצרה, הם חשובים. שלושתם נוגעים לעובדה שבישראל 2022 נשים מרוויחות בממוצע כשליש פחות מגברים. אז במסגרת הנתון הזה, אחד, פיצה דומינוס, שפור לכל מיני משפענים ומעצבי דעת קהל מקשי פיצה מיוחדים, שבמקום שמונה משולשים היו בהם שישה משולשים. זה מאוד יפה. אני מכיר מעצב דעת קהל אחד שדפקו לו בדלת השליח של הפיצה ואומר, אבל אני לא הזמנתי. אז הוא אמר, אתה בטוח שלא הזמנת? אמרתי לו, כן. אמרתי, אז הוא אומר, אבל כתוב לי ככה וזה וזה ומכיר, ואני אומר לו, ואז סגרתי לו את הדלת והסתובבתי זה שם, אני עצמי, שיזמין לי פיצה, שיזמין לי פיצה, מה זה, מה זה? תגיד, זה הגיע חם? אני לא, כי לקחתי את המגש לידיי. נשארת בלי המגש? כן, שילחתי אותו. כמה? זה מצחיק. אבל זה מוזר שגם השליחים לא היו מתודרכים בזה שהם מבצעים משלוח עכשיו שלא הוזמן על ידי ה... נתנו לו הוראה, הלו, זה מצחיק. לא, בכל מקרה, מי שפתח את המגש... חבל, שזו לא הייתה שליחה. ואז היא הייתה כבר יודעת מה לעשות. נכון. יום האישה הבינלאומי. אם כי מרוויחה הייתה פחות על השליחות. הייתה עולה רק לקומה שלוש מתוך ארבע. כן. הייתה להשלים את המהלך, מי שפתח את הקרטון, קרא את המשפט, ככה זה מרגיש, לקבל פחות. המהלך השני שייך לפייבוקס ונעמת. מקום עיגול שלם של הפיצה היה כאמור חמישה סלייסים. פייבוקס ונעמת. מי שהעביר זה מעצבן, דיברנו על זה פה שבוע שעבר, זה פשוט היה מעצבן. מה? בבאנר הזה? הבאנר שואל לך בפייבוקס, כן? לאישה שנעביר לה 30% פחות. מעצבן מן. אוקיי, המהלך השלישי שייך למשביר לצרכן, שבמסגרתו הם עלו בקמפיין פרסומות בטלוויזיה, שבו נמכרו כל מיני מוצרים שנמכרים במשביר, כמו למשל סט מגבות במחיר של 199 שקלים לנשים, ו-145 שקלים לגברים, ואז עולה הקריינות שמסבירה, הפרסומת הזאת לא הגיונית, נכון? אבל זו המציאות של היום, נשים בישראל מרוויחות שליש פחות מגברים. יפה. אם כי במשביר ניצלו את הנתון הזה והקריינות המשיכה במשביר אין אפליה ולרגל יום האישה הנחה של 31.6% לכולם, גם לגברים וגם לנשים. ואז שוב שייכתם את חגיגת השוויון הזאת או הדרישה לשוויון שהיא מהותו של יום האישה לשופינג. נכון, אבל עם כל המהלכים האלה לא הייתה מה להגיד לך על זה גולן. למה? זה חשוב, זה טוב. האיש הוא בוודאי שהוא חשוב, חד משמעית חשוב, אבל מה מרוויחים מזה? שהם לא עשו אפליה מתקנת, או ליתר דיוק, הייתי קורא לזה הנחה מתקנת, ונותנים את ההנחה רק לנשים, ואז... לא צריך לתת הנחה רק לנשים, צריך כאילו לפתור את ה... להתחיל ולפתור את הבעיה הזו. אני חושב שזה משהו כמו שדומינוז עשו, שזה גם, מן הסתם מי שקיבל את זה גם העלה חלקם, אלה שלא שלחו את השליח... בבושת פנים. אני לא מעלה שום דבר גם ככה, אז חבל עליו. ויש לזה כוח מאוד אסתטי בוויזואליה הזאת של החמש מיניות פיצה שמגיעה, זה ממחיש את זה בצורה מקורית, ואהבתי, זה רעיון יפה. לגמרי אתה צודק מבחינת איך שזה נראה והרעיון. אני רק שואל את עצמי, האם בסופו של דבר הדברים הם לא משרתים את המותג, והרבה פחות את האישו. הם גם משרתים את המותג, זה בטוח. הם גם. אבל דווקא אני חושב שבמקרה הזה זה עובד. טוב, יש פרסומת חדשה של ביטוח 9 שבה אודי קגן מנחה את אבא שלו בשיחת טלפון איך לעשות ביטוח. קגן. מה אתה אומר? קגן. כן, מה אמרתי? קגן. קגן, אוקיי. כמו גולן. גולן. כן, בגולן, נכון. אז הוא מנחה את אבא שלו איך לעשות ביטוח. זה פרסומת מצחיקה. כן, ההפתעה שהוא חושב שאבא שלו נמצא באפליקציה, ותכלס אבא שלו נמצא פיזית בבניין של 9, אז כשאודי אומר לאבא שלו, תיכנס ל9, הוא מתכוון שיכנס לאפליקציה, אבל מה שאנחנו רואים זה את אבא שלו נכנס ל9 הבניין. לא, ואם השומר שם משהו, זה מצחיק, כן, הוא ממשיך לתת לו הנחיות. רעיון נחמד. אתה רואה 9 צבעוני כזה, יש לך מתחתיו אפשרות לדלג, אז... בטלפון של אודי. ואבא מדלג? כן, זו מצחיקה מאוד, באמת. כן, כן, כן. אגב, לא אמרתי, אבל כמובן שאת אבא של אודי מגלם אודי בעצמו, זה ברור.
הוא מגלם אותו מעולה, וככה זה ממשיך. אודי שואל את אבא שלו אם הוא רואה איש קטן בתוך עיגול, תלחץ עליו, ואבא של אודי באמת מגיע לאיש יושב. הולך לאיזה שומר, והוא מתחיל לגעת בו. לוחץ לו על הראש, התוצאה מאוד מצחיקה. זה פרסום מצחיקה וקיצוני. כן, היא נסגרת בקרנות, הגיע הזמן להתקדם, ועם כל ההומור יש פה גם משהו עצוב על הדור של ההורים שלנו שמתקשים להתגבר על הטכנולוגיה שנחתה עליהם. הפער הטכנולוגי הוא, כן, דרמטי. כן, אני לא יודע אם אתם זוכרים, לפני שקראו לביטוח 9, איך הוא היה נקרא? 9 מיליון. 9 מיליון. נכון, ולפני אודי קגן הייתה שני כהן, וב-2014, 8 שנים אחורה, הייתה להם פרסומת שבא מישהו בטלפון מנחה את שני כהן, שגילמה אז את המזכירה של שוקה, לעשות ביטוח דרך המחשב, וגם שם הוא אמר לה, את מול מחשב, תפתחי תיקייה חדשה, ואז היא פתחה קלסר. וככה הוא הנחה אותה. וואלה. נכון. תראה אותך, ממש את הארכיון פרסומות. הארכיון לא שוכח. יפה מאוד, גולן, יפה מאוד. הפרסומת נגמרה כשהוא אמר לה, תפתחי חלון ותזרקי לשם את התיקייה, הוא כמובן התכוון בווינדוס, אבל היא פתחה חלון. פותחת את החלון וזורקת את התיקייה. וזרקה ממנו קלסר. כן, אז זה אותו... זה אבולוציה של זה, בקיצור. אותו לקוח, אותו משרד פרסום, ומחזר לנו פה טריקים ישנים של קרייטיב. אם זה עובד, זה עובד. זה עובד, עובד. בשני המקרים, אגב, עובד. סלו פארק, לסיום, עם פרסומת חדשה עם בחור שבאמצע תחום שיניים נזכר שהוא לא הפעיל את החנייה, ואז הוא נכנס לסרטים, שהוא עומד לקבל דוח. הפרסומת מסתיימת בקריינות, הורידו עכשיו סלו, בלי הפארק. ככה הם אומרים, הורידו עכשיו סלו, בלי הפארק. כי הם שינו את השם מסלו פארק לסלו, וזה מצוין. כי מה הם עוד הולכים להשחיל? כשחברות מקצרות את השם שלהן, אתה יודע שמתווסף... כמו גטאקסי. בדיוק. שפתאום זה לא רק המוניות. אצל גט זה עבד, אגב, המהלך הזה. זאת אומרת, זה מצרב השם החדש. סלו פארק? אוקיי, כן. זהו, יש את, אני לא יודע מי לי זמן, אבל בקצרה, הראל, יש להם שנים את הסלוגן שהם מסיים את כל הקפנים שלהם, אולי יש לכם ביטוח, אבל אין לכם הראל, סלוגן מצוין, אבל עם השנים הוא נהיה שקוף, ופחות שמים לב אליו, ואז הם עכשיו עלו בקמפיין חדש, שזה האישו של הפרסומת, בחור יושב בבית, באחת מהפרסומות הראשית הוא יושב בבית, רואה פרסומת של הראל, הקריינית אומרת, אולי יש לכם ביטוח. אבל אין, היא בטלוויזיה, אבל אין לכם הראל, ואז הוא מתחיל להתווכח איתה, אבל יש לנו, למה אין לנו? למה את אומרת שנים שאין לנו? אין לכם הראל, אין לכם הראל, יש לנו הראל. וזה כאילו לקחו את הסלוגן הזה, שעוד פעם נהיה לדעתי שקור. כן, הביאו אותו... ממנו, כן, הביאו אותו לפרונט, ועליו מושתת כן. כל הקמפיין החדש. בלי אוויר, סיימתי את הפינה. תודה רבה לך. עשתה עבודה מצוינת, תודה רבה. ביי גולן. יאללה.